עכשיו לי להתמודד במתוק שוב. אתה רוצה ללכת להעביר לדפים? זמן. ישבו מקודם, זה דינמי. Before I start, apologies. I had only one day to prepare this presentation because I'm covering for Amir, the CEO of T-Rex. So I'm going to do this presentation in Hebrew. I'm sorry, okay? טוב, אני יקיר דסקל מחברת T-Rex, חברת סטארט-אפ ישראלית, שמייצרת פלטפורמת גימיפיקציה ונותנת ייעוץ בנושא גימיפיקציה. ובעצם אנחנו נדבר היום על גימיפיקציה בעולם שלנו, בסביבה שלנו, לא בהכרח בעולם האנטרפרייז או הריטייל, או בכלל בעולם האונליין, אלא גימיפיקציה מסביבנו. המונח הזה הוא לא שמור ספציפית לעולם האונליין. ונקשר אותו בסופו של דבר לפלטפורמות גימיפיקציה. אז מריו כבר דיבר המון על גימיפיקציה והסביר מה זה הדבר הזה, ועדיין אני אומר לכם שאני לפחות שנתיים בתחום הזה של גימיפיקציה, עדיין לא לגמרי ברור. אנחנו נחזור על זה רק עוד פעם אחת, נסביר קודם כל שגימיפיקציה היא לא משחק. זה לא משחק. גימיפיקציה לוקחת בעצם את האלמנטים, את הדינמיקות, את הפידבקים שאנחנו מקבלים ממשחק, ומנסה להטמיע אותם במקומות אחרים, ולהניע אותנו לאיזושהי התנהגות, בעזרת אותם דינמיקות ואלמנטים, אנחנו נדבר עליהם. מריו הראה פה קודם רשימה ארוכה מאוד של דינמיקות ואלמנטים שאנחנו יכולים, שמשמשים גימיפיקציה. אני רוצה לדבר על 5, 2 מהם ניגע בהם, רק ניגע. אלה דינמיקות שאנחנו בעזרתם יכולים לשנות התנהגות אנושית. כשאתם רואים שאינגייג'מנט בולט יותר וריוורד בכלל בולט ואדום, ויש לנו פה כמובן recognition, achievements, anticipation, אנחנו ניגע בכל אחד מהם. אוקיי. reward system. reward system זה בעצם איזשהו מונח פסיכולוגי, זה משהו שקורה אצל כולנו במוח, אחראי על מערכת הלמידה שלנו. בעזרת ה-reward system בעצם אנחנו יכולים ללמוד, כי כשמשהו מסב לנו עונג, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעשות אותו עוד פעם, אוקיי? ובעזרת ה-reward system הזה, אנחנו לומדים על הסביבה שלנו, על החיים. אתם יכולים לראות את זה אצל ילדים, מי שיש לו ילדים ממש יכול לראות את ה-reward system הזה עובד, איך ילד עושה משהו שמשמח אותו, מיד רוצה לחזור עליו עוד פעם ועוד פעם. לי יש ילד בן 6, שמסוגל לטחון כאלה דברים בצורה מאוד מאוד קיצונית. מישהו מזהה את המולקולה הזאת? כן, מר גבאי. דופמין. המולקולה הזאת, אוקיי, קליק one more. המולקולה הזאת היא דופמין. ודופמין זאת המולקולה שמסבה לנו אושר. אחת מהם שמשוחררת בתוך המוח ומסבה לנו אושר, ובמהלך החיים שלנו, בלי שנשים לב, אנחנו מפרישים ומקבלים את מנות הדופמין שלנו וממשיכים ומחפשים אותו כדי לקבל את הריוורד הזה ולהרגיש טוב. אני יכול להגיד לכם ככלל אצבע שריוורד של דופמין תמיד יהיה ריוורד טוב. תמיד הוא יהיה ריוורד טוב, ולרוב הוא יהיה טוב בהרבה מכל ריוורד גשמי. מכסף, מהנחות. כשאנחנו מתגמלים בדופמין, אנחנו נותנים תגמול טוב. דופמין, דרך אגב, מופרש בסקס ברמות מאוד מאוד גבוהות. אנחנו נעשה דברים מאוד קיצוניים כדי לקבל מנות של דופמין, כמו זה למשל. זה הסקס? גם. נגיע לזה. אני רוצה שנייה אחת לדבר על צניחה חופשית. אנשים חושבים, זו צניחה דרך אגב מאוד יקרה לליבי,
זו צמיחת היום הולדת של אשתי רבית. אני רוצה לספר לכם שחושבים שצמיחה חופשית, זה בסך הכל לוקח 40 שניות מהרגע שקופצים מהמטוס עד שנפתח המצנח, אבל זה נושא שקרוב לליבי ואני יכול להגיד לכם שזה משהו שנמשך כמה ימים אם לא כמה שבועות. קודם כל, בן אדם שהולך לצנוח, מכין את עצמו, יש לו anticipation מטורף, הוא מחכה לדבר הזה. לתחושת ה-achievement הגדולה שהוא יקבל מהדבר הזה שהוא לא מכיר, יש שם ציפייה מאוד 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 גדולה, ואז זה קורה ואנחנו מרגישים תחושת achievement אדירה אחרי שקפצנו מהמטוס והצלחנו לשרוד את הדבר הזה, והrecognition אחר כך מגיע בעזרת תמונות שאנחנו שמים בפייסבוק וכולם יודעים איזה גיבורים אנחנו, שקפצנו ממטוס ושרדנו. הריוורד במקרה הזה הוא קיצוני והוא גדול, ספציפית במקרה הזה באמת ריוורד ענק לי ולאשתי, חדי העין ביניכם בטח יבחינו שהמדריך פה זה אני. go forward. אז וזה הקפיזם. זה כן, זה, מישהו יודע מי זה? סט מקפרלין. גדול. מי זה? נכון. סט מקפרלין הוא היוצר של פמילי גיא, אני מת על הבחור הזה. פמילי גיא וטד, ממליץ מאוד לראות. אני רוצה לדבר על עוד דינמיקה, דיברנו קצת על ריוורד, עכשיו דברים שיכולים להוות לנו ריוורד. אז recognition, הכרה. כולנו זקוקים להכרה. שמתי פה תמונה, שוב, לקחנו לקיצון, כמו עם הצניחה החופשית, ושמתי פה תמונה של בן אדם שזכה באוסקר. באמת מגיע לו, הוא גאון. הוא זכה באוסקר, הוא עבד קשה, היו לו רעיונות מטורפים, הוא מימש אותם, ובסופו של דבר הוא עמד וחייך עם 2 פרסי אוסקר, ובאמת מגיע לו. אבל העולם לא, רובנו לא נזכה באוסקר. לא נקבל אוסקר ולא נקבל פרס נובל, ואפילו לא נטרח לעשות את המאמץ לזכות בפרסים האלה, כי זה רחוק, זה אי שם. עדיין, אנחנו זקוקים ל-recognition, ואנחנו מקבלים אותו ביום יום, כולנו. לייקים, למשל, אני לוקח דוגמה קטנה. אף אחד לא שם סטטוס בפייסבוק כדי לנהל יומן חיים. אף אחד, אפילו שקוראים לזה טיימליין. שמים סטטוס בפייסבוק, יוצאים מפייסבוק, 20 דקות אחרי הולכים לבדוק אם מישהו אהב את זה. אם מישהו עשה לזה share, אם מישהו שם על זה קומנט. אנחנו מקבלים את ה-recognition שלנו הקטן הזה, זה לא אקדמי וורד, אבל עדיין recognition. רצינו לדעת אם מה שאנחנו שמנו עניין מישהו, אם הוא עשה לי לייק. אנחנו מתים על האדום הזה, על הרקע הכחול, אנחנו רואים שכבר יש לנו 5 עוד דרמה, לא יודעים, זה גם איזו קופסת הפתעה כזאת. דבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, הדינמיקה הבאה, engagement. אני בטוח שחוץ מה-English speakers, אין פה בן אדם אחד שלא יודע על מה התמונה הזאת מדברת. יש פה מישהו שלא יודע על מה מדברת? לא. engagement. engagement, כמו שאמרתי בהתחלה, בדרך כלל, כשניכנס לעולם, בעיקר האנטרפרייז, אבל גם הריטייל, יהיה המטרה. אנחנו רוצים לייצר משהו שקוראים לו engagement. אני ניסיתי לתרגם את זה בשביל הפרזנטציה הזאת, engagement, בגוגל טרנסלייט, מחזיר אירוסין, והמילה שמיד אחריה, כי יש כמה מילים, זה העסקה. סתם שתדעו, זה עובד יפה ביחד, אבל אני לפחות מאז שהתארסתי מזמן, אני מאוד מאוד עסוק, אבל אני רוצה לדבר על המהפכה החברתית שהייתה כאן. מישהו השתתף בהפגנת כמעט מיליון? אני הייתי בתחתית. זה נחשב גם, זה דומה מאוד. כן. אוגוסט, 40 מעלות בצל, פיח של תל אביב, 90% לחות. זה מצב שאני לא יוצא ממנו, שאני לא יוצא בו מהבית. אף פעם. אני נגד זה. אבל אני הייתי בהפגנה הזאת, ואני חייב להגיד לכם שאמרתי לאשתי, רבית, אני מרגיש שאנחנו לוקחים חלק בהיסטוריה של מדינת ישראל, והייתה שם איזושהי תחושה שלא ידעתי להסביר אותה. היו גם את המטורפים האלה שישנו באוהלים, בזמנו אז המשרדי טירקס היו ברוטשילד, והיינו יוצאים החוצה והייתי עמום מזה שאנשים מסוגלים לישון בחום הזה, והם עשו את זה בכל זאת. והכל מאיזושהי תחושת
part of something, תחושת engagement. ובכוונה, שוב, אני לא מדבר פה עכשיו לא על enterprise ולא על retail ולא על עולם האונליין בכלל, אלא על תחושות. engagement. הדבר הזה הוציא מאות אלפי, אם לא מיליוני אנשים, לאורך החודש הזה שכך, החוצה כדי להשתתף באיזשהו משהו שהם הרגישו קרובים אליו, ורובנו חשבנו ששום דבר לא יקרה. וגם כאן, דיברנו על דבר נורא גדול, צניחה חופשית, אקדמי אוורד, מהפכה, אבל לא רק. אינגייג'מנט קורה לנו ביום-יום, כשאנחנו רואים משהו שאנחנו מזדהים איתו, אנחנו רוצים להגיב עליו ולהיות חלק ממנו. כמו למשל, להגיב לקומנטים בפייסבוק. להגיב לסטטוסים בפייסבוק, אנחנו עושים אינגייג'מנט. ואיך אגב, מהפכות כמו תחריר, שגל השתתף בה, התחילו ככה. זה פשוט משהו שנורא גדל. אינגייג'מנט שהלך וגדל והפך להיות מהפכה. גם המהפכה החברתית שלנו נגעה המון בדברים האלה. אז אינגייג'מנט קורה כל הזמן בסביבה שלנו. ואני רוצה לדבר עכשיו על מה קורה כשלוקחים כמה מהדינמיקות האלה ומשלבים אותם ביחד. אם אתה לא יודע מי זה, אני אזכיר. צביקה הדר. לא, כן? כוכב נולד. אני לא חושב שיש מישהו בכוכב נולד שמכיר את המילה גימיפיקציה. אבל אני יכול להגיד לכם שזה אחת מהגימיפיקציות הכי טובות שאני פגשתי. אני חולה על התוכנית הזאת, ולא בגלל התוכנית עצמה, אלא אני כל פעם מוקסם מלראות איך הם מפעילים את הדברים האלה כל כך טוב. בואו נחשוב על זה רגע, נפרוט את זה. אנחנו שולפים את הטלפון שלנו ומסמסים למתמודד שלנו 10 שקלים, פעמיים בשבוע, 20 שקל בשבוע, לפחות למתמודד אחד, בלי למצמץ בכלל. תמורת זה, הם יושיבו אותנו לראות 40 דקות של פרסומות, אוקיי? ובכל זאת הדבר הזה, 3 חודשים, 10 שקלים, פעמיים בשבוע, איך זה קורה? איך קורה הדבר הזה? איך הדבר הזה מצליח? והוא מצליח, עובדה, זו התוכנית עם הרייטינג הכי גבוה. מה שקורה בכוכב נולד באמת, בגלל שזה מדיה שאנחנו רואים אותה, שם האינגייג'מנט מתחיל קודם כל, יש לנו את האודישנים המצחיקים עם אליקו שבא ב10 שנים הוא כבר לא מצליח לעבור את האודישנים, ואת אלה שטובים מאוד, אנחנו כבר מתחילים להזדהות עם הטובים, ואחר כך לאט בונים משהו, מילה שמאוד חזקה באינגייג'מנט, נבחרת ישראל, נבחרת כוכב, נבחרת. אנחנו כבר מזוהים עם הדבר הזה, ואז מתחיל משחק. אנחנו לא יודעים שהוא משחק, אבל הוא משחק. כל תוכנית, מתמודד אחד יעוף הביתה. שזה אומר רק שמתוך 20 יעוף אחד, הסיכוי שלנו לזכות הוא מאוד גבוה. כי אנחנו בטח בחרנו איזה אחד או שניים שאנחנו לא רוצים שיעופו, הסיכוי שלנו מאוד גבוה לזכות במשחק הזה. אבל עדיין יש סיכוי ששלנו יעוף, אז יש איזשהו anticipation, ואנחנו רוצים לראות מי יעוף, כדי לראות אם זכינו במשחק, ונראה את זה מיד אחרי הפרסומות. הושיבו אותנו לעוד 8 דקות פרסומות, ואז מגיע ה-achievement, וכל התהליך הזה זה reward מאוד גדול, שמשחרר אצלנו דופמין. יש לי חבר שאומר לי, אני רואה כוכב נולד, או The Voice, אני מרגיש שאני מעשן. זה חר, אבל אני ראיתי את כל הפרקים. אוקיי. טוב, לפני שאני מתחיל לעבור לכיוון הפלטפורמות, אני רוצה לדבר טיפה על נרטיבים. מריו הזכיר את זה גם. זה חלק מאוד חשוב בגימיפיקציה. גימיפיקציה של החיים, ואחר כך נכניס אותה לגימיפיקציה באופן כללי ולפלטפורמות. אני רוצה להתחיל דווקא מהדבר הזה. מישהו יודע מה זה? הקעקוע הזה? נכון, איירון מן. מי שלא יודע, איירון מן זה בן אדם שקם בבוקר, שוחה 4 קילומטר, נוסע 180 קילומטר באופניים, ואחרי זה רץ מרתון. אישית אני לא יכול להבין את הדבר הזה, אני לפני 3 שנים החלטתי שאני לא ארוץ יותר עוד מטר אחד בחיים שלי, אלא אם כן תרדוף אחריי איזה חיה מפחידה. אבל יש אנשים שעושים את זה, ומתאמנים לזה חודשים ושנים, וזה באמת התחרות הכי קשה שיש לסיבולת של בן אדם.